אז יש, האדון החביב הזה שהוא לפני גיל 40, והוא החליט ללמוד קבלה לפני גיל 40, למרות שזה אסור. וזה אולי מסביר חלק מהתסמינים. אתם אומרים שמי שלא לומד קבלה לפני גיל 40 משתגע. בכל מקרה, אז אתה שואל מה זה סתימה, נכון? שמעת מילה סתימה, מה זה סתימה, נכון? אז יש מושג, נגיד שנקרא בקבלה מוחה סתימה. או הילאה סתימה, או סתימה הילאה, כל מיני כאלה. אז מה זה אומר סתימה? מה זה אומר? אז קודם כל סתימה פירושו סתום. זה הפירוש. לא בשכל. ודווקא בשכל. תתרכז עד הסוף, תקשיב טוב טוב. מוחה סתימה, אני קורא לך בחב"ד פדיה. מוחה סתימה היא בחינה גבוהה באלוהות שהיא המקור לספירת החוכמה הנגלית שבעולם האצילות מבואר שהיא ספירת החוכמה שבכתר שהיא ספירת החוכמה של פרצות הריחת, בסדר? אז בכל מקרה... מה זה אנפין? מאף ארוך? אנפין זה פנים. אריך אנפין. יש לו פנים ארוכות. עכשיו, מה זה סתימה? בבחינה זו נקראת בשם מוחה סתימה ונקראת בשם מוח שנה נה נה ולכן נקראת בשם סתימה. מה זה אומר סתימה? אז על פניו, בשפה העברית שלנו, סתימה פירושו סתום, כאילו טיפש. אבל פה בקבלה, סתימה פירושו סתום. אבל סתום לא בגלל שהוא טיפש, אלא בגלל שהוא חכם. מה זאת אומרת? תתרכז טוב טוב. זה שכל כל כך גדול, שכשאתה מנסה להבין אותו, אתה מרגיש שאתה סתום. זאת אומרת, יש שכל מסוים, שכשאתה מנסה להבין אותו, אתה לא מבין אותו בכלל. אתה אומר, אני סתום, לא יכול להבין את זה. זה כאילו משהו כזה, לא מבין כלום, לא מבין מה זה אומר. אתה מבין? כי אם אתה מבין קצת, אז הוא לא כל כך חכם. אם אתה מבין קצת את מה שהוא אומר, אז אתה לא כל כך, אז הוא לא כל כך חכם, כי עובדה שהבנת אותו. אז זה שכל שהוא כל כך גדול, שכשאתה מנסה להבין אותו, אתה סתום. שמה זה אומר סתום? לא במובן של טיפש, במובן של סתום הכוונה סתימה, זאת אומרת מכוסה. כאילו נגיד אומרים הפתח סתום, הפתח מכוסה. נסתר מעיניך. בדיוק, זאת אומרת פה סתימה פירושו הכוונה נסתר. מוחה סתימה פירושו המוח הנסתר, הסתום הכוונה שאינו גלוי. תסתכל, על ספרת החוכמה של עולם האצילות שהיא חוכמה הילאה, נאמר כי היא חכים ולא בחוכמה ידיעה, שאין ספרת החוכמה של עולם האצילות באה בבחינת גילוי הנבראים. אולם אף חוכמה אינה נחשבת כעשייה, מובן שאף חוכמה אינה נחשבת כעשייה, ומובן שאף לחוכמה הילאה יש שורש שממנו נמשכת בכתר של עולם האצילות. מה זה אומר? יש איזה... צורך הנקרא, יש ספרת חוכמה של עולם האצילות, יש לנו ארבע עולמות. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, סבבה? העולם הכי עליון זה עולם האצילות. יש עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. העולם הכי גבוה שנחשב זה עולם האצילות. עכשיו יש לנו גם 10 ספרות, כתר, חוכמה ומטה. אז על ספרת החוכמה של עולם האצילות, שזה כאילו אחד מתחת לכתר בעולם האצילות שזה מאוד מאוד גבוה, שהיא החוכמה העילאה, ונכבה המסך, חכו רגע. נאמר כי יחכים. חכה, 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 נמצא על זה שנייה. לא, אני קורא את זה מה... שנייה, תמתין, שנייה. אז ככה, על ספרת החוכמה של עולם האצילות, שהיא החוכמה העילאה, כי זה ספרת החוכמה של העולם הכי עליון, של עולם האצילות, נאמר, כי היא חכים ולא בחוכמה הידיעה. שאלה אם הוא חכם, אבל לא בחוכמה שלנו, כאילו הוא חכם, וזה לא כמו החוכמה שלנו, שאין ספרת החוכמה של עולם האצילות באה מבחינת גילוי לנבראים. זאת אומרת, הוא חכם, אבל זה לא חוכמה מהסוג של החוכמה שלנו, כי החוכמה של עולם האצילות היא לא באה בגילוי לנבראים. זאת אומרת, הנבראים לא יכולים להשיג את החוכמה של עולם האצילות. אולם, אף חוכמה הילאה נחשבת כעשייה גשמית לפני הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אומרים לך, תקשיב, גם החוכמה הילאה, זאת אומרת, גם ספרת החוכמה שנמצאת בעולם האצילות, שעבורנו זה החוכמה של הבורא, שהיא לא באה לידי ביטוי אצלנו,
גם היא עצמה, היא רק עשייה גשמית ביחס לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אלוהים הוא הרבה יותר חכם מהחוכמה שיש בעולם האצילות, שאנחנו בכלל לא מבינים מה היא. כמו שאני אומר, כולם בחוכמה עשית, ומובן, שאף לחוכמה הילאה ישוע שממנו נמשכה בכתר של עולם האצילות. יש לך כתר חוכמה, אז אומרים כזה דבר, תסתכל, נכון שחוכמה שבאצילות זה מאוד מאוד חכם, זה נכון, כל כך חכם שזה חכים ולא בחוכמה ידיעה, שזה חכם ולא בחוכמה שלנו, אנחנו לא יכולים לדעת מה זה, אבל אצל אלוהים הוא הרי יותר חכם מהחוכמה הכי גדולה. ואם החוכמה הזאת היא חוכמה בעולם האצילות, אז יש מעל לחוכמה בעולם האצילות, יש את הכתר של עולם האצילות. אז החוכמה אלה יש לה שורש, ממנו נמשכה. בכתר של עולם האצילות יש כתר בעולם האצילות, שהוא מעל החוכמה של עולם האצילות, שמשם נמשכה החוכמה הזאת. ובחינה זו נקראת בשם מוחה סתימה. אז מה שיש מעל החוכמה הכי חכמה, זה מוחה סתימה. שמה זה מוחה סתימה? ונקראת בשם מוח. אלא שאינה באה כלל לידי גילוי. ולכן נקראת בשם סתימה. ולכן זה נקרא סתימה. מה זאת אומרת סתימה? שזה סתום. הכוונה מכוסה, אין לך אפשרות להבין את זה. סתום, אין אופציה להבין, אין לך גישה, אין שום גישה. אין גישה, זה מחוץ למערכת. לא משנה מה אתה עושה, זה לא שלך. מבואר, כי זהו ספרת החוכמה של אריך אנפין. אבל יש עוד מושג אריך אנפין וזה, ואז יש פה עוד כל מיני עניינים. זה נכון? רגע, סתימה זה הכתר? זה מטאפורות. מה זה נכון? זה מטאפורות. סתימה זה הכתר? מה שאני באתי להגיד לו, לבחור הזה, שהוא יבין, שסתימה בהקשר הזה, זה מאוד מאוד חכם. זה כאילו סתום, מכוסה. יש לי בבור סתום. אתה אין לך... אפשר לשאול מה הוא שאל? כי לא הייתי... הוא שאל מה זה סתימה. זה מה שהוא שאל. זה מה שהוא שאל, מה זה סתימה? שמעת מושג ו... הוא גם לא בטוח שאומרים סתימה. הוא אומר משהו סתימה, משהו, הוא לא בטוח. סתימה, סתימה, משהו. סתימה זה הכסף. לא, תלוי מה סתימה, חוכמה סתימה, מוחה סתימה, לא יודע מה. מה שאתה אמור להבין זה שסתימה פירושו לא ניתן להבנה. אלא אם כן, תפתח את השכל שלך. עכשיו, מי שאמר שזה לא ניתן להבנה, מאיפה הוא יודע שזה לא ניתן להבנה? איך הוא החליט? מאלה זה שהוא ימציא עולמות, מאלה זה שהוא החליט שיש 10 שורות ולא 11, וסגור יש 10, אבל איך אתה החלטת שלא ניתן להבין? אתה הבנת את זה? את הסתימה? לא. אז איך אתה יודע שלא ניתן להבין? הרי אם אין לך שכל מקסימלי, איך אתה יודע שלא ניתן להבין? לא, הוא אומר את זה מהשכל המקסימלי, שהוא מסתכל על... מה, אתה אומר, אתה לא תוכל לדעת את זה. שנייה, שנייה, זה שאמר את המשפט הזה, הוא הבין את המוחה הסתימה הזאת או לא הבין? הוא נניח שהוא הבין. אז למה הוא אומר לא ניתן להבין? בסרט של ה... אבל הוא לא אמר את זה, אמר לא ניתן, אמר לא משנה מה אתה עושה, לא תוכל להבין. אולי אלוהים התגלה אליו. זה מה שאני טוען. למה הוא מתכוון שלא ניתן? מה? כאילו צריך לדעת איזה שכל זה בשביל להגיד עליו לא ניתן לדעת אותו בשכל... מה שקרה זה סיפור אחר. הוא רצה לראות את אלוהים, לא הצליח, אמר לא ניתן. ככה זה עובד כל היהדות, כולם אותו דבר. אדוני, מה שאני לא הצלחתי, אף אחד לא יכול. אני לא הצלחתי ללמוד בלי מקובלים, אתה צריך גם אותי, כי אני למדתי עם המקובלים שלפניי. זה תמיד אותו ביזנס. מה שאתה לא הצלחת, אתה תעדיף להגיד שלא אפשרי, כדי שאתה תישאר מעל כולם, ואז כולם צריכים אותך. כי אם היית איש ישר, אומר, אני לא הצלחתי, תנסה, אולי אתה תצליח ללמד אותי. אבל מה הסיכוי שאיזה גורו יגיד לך, תקשיב, יש דברים שאני לא הצלחתי, תנסה, אני אסביר לך כבר מה עשיתי כדי שלא תעשה כמוני, ואולי תנסה משהו חדש. אז לכן השיטה אומרת, מה שאני לא יכול, אף אחד לא יכול, זה השיטה. ומה אני אומר? אתה כל יכול בכלל. אתה יכול להיות כל יכול ולא כל יכול בו זמנית. הכל אתה יכול. EIP. Everything is possible.